שלום עידו, שלום שלום, תודה רבה, אנחנו רוצים כאן דרך המשחקים בדיוק בקריית אתא נגד הפועל אילת. פייקמן מחפיץ את זיס פעם אחת, פעמיים הם עלו את ג'יימס פייקמן. כמה כישרון יש במקום הזה, ג'יימס פייקמן, אחד הגארדים הבולטים העונה בליגה. בואו נראה את הפוזיישן האחרון של הפועל אילת עם סנדליק שהולך שמאלה. סנדליק מסיים את זה היטב עם הלוח והרבע הראשון מסתיים. כמו שאמרתי, נזק מינימלי מבחינתה של הפועל אילת. לסנדליק. עכשיו זה הולך לג'ונסון, והפעם הכדור נע יפה, וזבלין מסיים את זה יפה, ושרון אברהמי לוקח פסק זמן. סטיורט רוצה אבל אחת עבור הכדור, כמו שג'ונסון צריך יותר, וג'ונסון נע יותר היטב. וזה תחמן עכשיו יהיה של שרון אברהמי. עם גיריית אתא, בן שרה. סטיבן, חצי מרחק המפורסם שלו, אבי סטיבנס מחזיר את הקבוצה שלו לדיוק מדהים. רגע, אופה, תראה את גיא פלטין. תראה את גיא פלטין. קיבלת את גיא פלטין בסיאו. לא, מזיקה קשה, אבל אין לו קשה בלקסיקון לאלייג'ה סטיוארט. תראה את זה ולמובן. טרף עדיין דבוק לידו הרב, ובסופו של דבר מוציא לו את הכדור. פוזיישן הגנתי מופלא של בן שרף, שמסתיים באסיסט, וזה די מספר את הסיפור. קריית אתא מצידה מציגה את סטיבנס בערב נהדר, את בן שרף, את רז אדם, גיא פלטין, התמקדים, קצת ריש טוב בסוף, אבל השורה התחתונה היא שעירוני קריית אתא עולה